אומרת הגמרא, דרש רב אבירא, רואים את זה, כן? ד' עמוד ב'. אומרת הגמרא, דרש רב אבירא, זימנין אמר להם משמי דרבי עמי, סליחה, וזימנין אמר להם משמי דרבי אסי. היו פעמים שהוא דרש את זה משם רב עמי, והיו פעמים שהוא דרש את זה משם של רב אסי. הוא דרש ככה, כתוב, כל האוכל לחם בלא נטילת ידיים, כאילו בעל אישה זונה. מאיפה הוא לומד את זה? שנאמר, כי בעד אישה זונה, עד כיכר לחם. אז מוזכר פה את הכיכר לחם, ומי שאוכל בלי נטילת ידיים, אז זה העונש שלו. אומרת הגמרא, אמר רבא, בעד אישה זונה, עד כיכר לחם, זה לא מובן. בעד כיכר לחם, עד אישה זונה מבעילה. אם הפסוק היה רוצה ללמד אותי, כמו שאתה אומר, שמי שאוכל בלא נטילת ידיים, הוא היה מתחיל לפי הסדר הזה. כי בעד כיכר לחם, עד אישה. זאת אומרת, הלשון של הפסוק היא בדיוק הפוך. אומרת הגמרא, אלא אמר רבא, לומד מזה לימוד אחר. כל הבעל אישה זונה, לסוף מבקש כיכר לחם. ואז הפסוק מובן. כי, כמו שאומר, כי בעד אישה זונה, עד כיכר לחם. מי שמגיע, עושה את העבירה הזאת, אז הוא מגיע עד לכיכר לחם. אמר רבי זריקה, אמר רבי אליעזר. כל המזלזל בנטילת ידיים נעקר מן העולם. עכשיו, כשדיברנו כבר על נטילת ידיים, אז באמת זה כזה חמור הנטילת ידיים. אמר רבי חייא בר אשי, אמר רב. מים ראשונים צריך שיגביה ידיו למעלה, מים אחרונים צריך שישפיל ידיו למטה. אז כשאדם נוטל ידיים, נטילת ידיים של אוכל, אז הוא אחרי שהוא נוטל, הוא צריך להגביה את הידיים קצת למעלה. בגלל זה נקרא נטילת ידיים. זה מה שאמרו לי. כן, לא ידעתי, זה מאוד מעניין. כמו ליטול לולב, כזה. גם מים אחרונים נקרא נטילת מים אחרונים. אבל במים אחרונים צריך לעשות ללמטה. אבל בשביל לזכור זה כן נחמד. על כל פנים, נטילת ידיים, למה? כי כשנוטלים ידיים, אז בעצם עד לפה מתארים את זה. אז אם המים ירדו לפה, הם כבר מקבלים טובה, והם יחזרו, אז הם יטמאו את היד. אז לכן צריך מיד אחרי נטילת ידיים להגביה ולנגב את הידיים, כדי שהמים האלו לא יחזרו ללמעלה. וזה מה שהוא יגיד. ותניא נמי אחי, יש גם כן ברייתא כזאת שאומרת ככה, הנוטל ידיו צריך שיגביה ידיו למעלה, שמא יצאו המים חוץ לפרק, ואז ויחזרו ויטמאו את הידיים. אז לכן צריך להגביה את הידיים אחרי הנטילת ידיים. אמר רבי אבאו, כל האוכל פת בלא ניגוב ידיים, כאילו הוא אוכל לחם טמא. שנאמר, ויאמר השם, ככה יאכלו בני ישראל את לחמם טמא. אז ככה, העניין הזה של טמא זה דבר, זה מאוס, לאכול בלי לנגב את הידיים, זה צורה מאוסה. ומי שאוכל בצורה מאוסה זה כמו שהוא אוכל משהו טמא. כמו שרואים את הפסוק, שהפסוק אומר, ככה יאכלו בני ישראל את לחמם טמא, והכוונה מאוס, בצורה לא מכובדת. עכשיו, אנחנו אמרנו, זה קצת מדלג, מהי נפש שקראת, לא, זה המשך. ומהי ואשת איש נפש שקראת תצוד. המשך של הפסוק הקודם, שאנחנו הזכרנו אותו מקודם, אז כתוב ואשת איש נפש שקראת תצוד. מה דורשים מזה? כי בעד אישה זונה עד כיכר לחם, למדנו שמי שעובר את העבירה אז הוא מגיע עד כיכר לחם. שואלת הגמרא, מה המשך הדרשה? אומרת הגמרא, אמר רבי חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, כל אדם שיש בו גסות הרוח, לבסוף נכשל באשת איש. מי שיש בו גסות הרוח, זאת אומרת גאווה, אז הוא מגיע לעבירות הכי חמורות. שנאמר ואשת איש נפש יקרה תצוד. מה זה נפש יקרה? נפש גאוותנית. אומרת הגמרא, אמר רבא, היי נפש יקרה? למה אתה אומר נפש יקרה? נפש גבוהה מבעילי. מה אמר שנפש יקרה? דווקא אנחנו אומרים אנשים יקרים. מה אנחנו מתכוונים? אנשים גאוותנים? אנשים טובים יקרים. למה כתוב נפש? איך הוא דרש שנפש יקרה זה נפש גבוהה? ועוד, היא תצוד מבעילי. זאת אומרת, הפסוק היה צריך להיות כתוב, ואשת איש, היא נפש יקרה תצוד.
או היא תצוד, אבל כתוב ואשת איש נפש יקרה תצוד. אלא הוא לומד משהו אחר, אלא אמר רבא, כל הבעל אשת איש, אפילו למד תורה, דכתיב בה יקרה מפנינים, ומה זה יקרה מפנינים? מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים, אפילו שהוא נמצא בכזאת דרגה גבוהה, שהוא לומד תורה, ואם הוא לומד תורה אז הוא אפילו יותר נעלה מהכהן הגדול שנכנס לקודש הקודשים, בכל זאת היא תצודנו לדינה של גיהנום. העבירה הזאת היא כזאת חמורה, שגם אם הוא לומד תורה שהיא יקרה מפנינים, נפש יקרה, הוא באמת איש יקר, כי הוא לומד הרבה תורה, היא תצוד אותו, הוא לוקח אותו למקום, לגיהנום. אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, כל אדם שיש בו גסות הרוח, אז כאילו עובד עבודת כוכבים. העניין הזה של גאווה, גסות הרוח זה הכי נורא, זה כמו לעבוד עבודה זרה. ואיפה יודעים את זה? כתיב אחא, תועבת השם כל גבל לב. אז מישהו גבל לב, מישהו גאוותן, יש לו עושה תועבת השם. וכתיב אתם ולא תביא תועבה אל ביתך. והפסוק הזה על מה מדבר? על עבודה זרה. אז רואים שעבודה זרה ושתיהם נקראים תועבה עד כדי כך. זה דרש רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, משום רשב"י. ורבי יוחנן דידי אמר, רבי יוחנן דרש בעצמו, שמי שהוא בעל גאווה כאילו כפר בעיקר, שנאמר ורם לבביך ושכחת את השם אלוקיך וגומר. אם רם לבביך, אם אתה מתגאה, זה כמו ששכחת את הקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא, רבי חמא בר חנינא אמר, כאילו בעל כל העריות, מישהו מתגאה. למה כתיבך, מאיפה הוא לומד את זה? תועבת השם כל גבל לב, כמו שהזכרנו, וכתיבתם כי את כל התועבות האל וגומר, והפסוק הזה מדבר על עריות. אומרת הגמרא, אולה אמר, כולם מדברים פה על הבעיה הגדולה של הגאווה. אולה אמר, כאילו בנה במה, מישהו מתגאה, זה כאילו הוא בנה במה, זאת אומרת במה, מזבח לעבודת כוכבים, שנאמר חידלו לכם מן האדם אשר נשמה באפו, כי במה נחשבו. ודורשים את זה ככה, אל תקרי במה, אלא במה. זאת אומרת, מי שמן האדם אשר נשמה באפו, כשהוא מתגאה, אז הוא נחשב כאילו הוא במה. ואז כתוב שם בפסוק, יד ליד לא ינקה. אני רוצה לוודא שזה אצלכם, זה עדיין באותו, לפי הסדר? באותו דף, כן. כן. זה קורה. כן. בסדר, העיקר שזה לא קופץ. מה יד ליד לא ינקה? מה לומדים מהמשך הפסוק יד ליד לא ינקה? אמר רב, כל הבעל אשת איש, אפילו יקנאו לקדוש ברוך הוא שמיים וארץ. זאת אומרת, אותו בן אדם יקנא לקדוש ברוך הוא, שיבח את הקדוש ברוך הוא על בריאת שמיים וארץ. כאברהם אבינו דכתיב בהרימות ידי אל השם כל עליון קונה שמיים וארץ. זאת אומרת, בן אדם כזה שבאמת מרומם את הקדוש ברוך הוא, לא ינקה מדינה של גיהנום. אז זה אומרים, יד ליד לא ינקה. אפילו שהוא ירים את ידו לכל עליון כמו אברהם אבינו, הוא לא ינקה מדינה של גיהנום. אומר קשה לו לדבי רבי שילה, אז כשלמדו את זה תלמידי הישיבה של רבי שילה הם הקשו על זה. כתוב, האי יד ליד לא ינקה. נכון? מזה למדנו את זה. היה צריך להיות כתוב שם, ידי מבא אלי. זאת אומרת, לא יד ליד לא ינקה. אפילו שהוא ידי, שהוא יקנה את ידי כביכול, אז הוא לא ינקה. מה זה יד ליד? אלא הם דורשים את זה משהו אחר. אלא אמרי דבר רבי שילה, אפילו קיבל תורה כמשה רבינו, דכתיב מימינו אש דת למו. זאת אומרת שהוא קיבל את זה ממש מיד ליד מהקדוש ברוך הוא, שהוא נמצא בדרגה כזאת של לימוד תורה, לא סתם לימוד תורה, אלא אפילו לימוד תורה כמו משה רבינו, אם הוא עובר את העבירה הזאת, לא ינקה מדינה של גיהנום. אז זה מובן מה כתוב, יד ליד לא ינקה, אפילו קיבל תורה מיד ליד כמו משה רבינו, לא ינקה מדינה של גיהנום. אומרת הגמרא, קשה לרבי יוחנן, היה קשה לרבי יוחנן, יד ליד, יד מיד מבא אלי. גם דבר לרבי שילה שלמדו את זה יד ליד, היו צריכים ללמוד אם הוא קיבל את התורה יד מיד, יש את היד של הקדוש ברוך הוא, והוא מקבל מידו הקדושה. מה זה יד ליד?
אז לכן הוא דורש את זה רבי יוחנן בדרשה אחרת. אלא אמר רבי יוחנן, אפילו עושה צדקה בסתר, זה נקרא יד ליד, שהוא נותן מהיד שלו ליד של מישהו אחר, דכתיב מתן בסתר יכפה אף וגומר, לא ינקה מדינה של גיהנום. אם הוא עבר על אשת איש, אז הקדוש ברוך הוא לא יצלח לו כאילו לא יפתור אותו בדין של גיהנום. אומרת הגמרא, הזרה לגסי הרוח מן עין. מאיפה לומדים את זה? מה שאסור להתגאות. אמר רבא אמר זעירי, כתוב בפסוק שימו והאזינו אל תגבהו. זה כתוב במפורש, שימו והאזינו ואל תתגאו. רב נחמן בר יצחק אמר מהחמה, הפסוק הזה, ורם לבביך ושכחת. אז זו התוצאה של רם לבביך, שאם אתה מתגאה. וכתיב, ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך. אז מזה הוא לומד, התורה במפורש כתוב שאסור לשכוח. איך שוכחים? מי שמתגאה. וכדרבי אבין אמר רבי הילה. כמו שלמד רבי אבין בשם רבי הילה, דאמר רבי אבין אמר רבי הילה, כל מקום שנאמר ישמר פן ועל, זאת אומרת הלשון הזאת ישמר לך, או פן יפתה לבבך, או ועל, זה אינו אלא בלא תעשה. זאת אומרת, התורה רוצה להדגיש שזה אסור לעשות. כי אתה יכול לקרוא את הפסוק הזה, ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך. אתה צריך לשמור, אבל לשכוח אתה לא יכול לעשות שום זה. הרי לשכוח זה לא פעולה אקטיבית. אתה לא עושה משהו בשביל לשכוח. אז כאילו, אז אמרו לך, תיזהר לא לשכוח. אבל אומר רבי אבין בשם רבי הילה לא. זה הזרה שהתורה מזהירה שאסור לשכוח. זה איסור, זה לא תעשה. אז איך אתה מצווה אותי לא לשכוח? אז אני אגיד לך, איך שוכחים? שוכחים זה אם האדם מתגאה אז הוא שוכח. אז מזה המובן שאסור לך להתגאות, אתה לא תשכח. טוב, זהו, תפילת ערבית, 6:15, כן? איזה שעה? לא יודע.